כן? אתה לא מזהה אותי? דנית! היי. היי. השתנית. טוב, לא ראית אותי המון שנים. באמת שאני... וואו, את נראית טוב. תודה. עשית איזה ניתוח באף או משהו? עשיתי ניתוח בכוס. במה? בכוס, באיבר המין. וואו. זה ממש... כן, ככה זה הרבה יותר עני עכשיו. וזאת דניאלה, שמעת שנולדה לי בת? לא שמעתי, לא הייתי בקשר עם אף אחד. אני דווקא כן. שמעת שלחגית הייתה תאונה? באמת? כן, שברת הכוס. אאוץ'. וגם האח שלי בעיר. וואלה. הוא היה בחו"ל משהו? כן. עשה השתלת כוס וחזר. אתה יודע שהוא גיי. טוב, חבר שלו נורא לחץ. הוא כנראה מאוד אוהב אותו. מאוד. טוב, אני פשוט צריך... מה, אתה מחכה למישהו? קבעתי פה עם ציפי. יואו, ציפי, איזה מתוקה, מה איתה? איך התגעגעת אליה? תתקשרו מדי פעם, ניפגש, נעונן. קצת עסוקים עכשיו. מי התעוררה לנו פה? בוקר טוב, איזה בובה. בוקר טוב, שלום. חכי רגע. למי יש דגדגני קטן? למי יש דגדגן קטן? למי יש דגדגן קטן? מה פתאום?